לא מודעים לסכנה המאיימת עליהם. קבוצת אנשים על רפסודה. האומן האמריקני ביל ויולה מציג את כוח המים גם בעבודתו הפסיון. הוא משתמש בטכנולוגיה חזותית כדי להעביר את רעיונותיו, מוטיבים הקשורים לבני האנוש, לידה ומוות, אהבה, פחדים ואובדן. My experience with both my mother in 1991 and my father in 1999 to be at the bedside holding their hands when they left their bodies. If you've witnessed someone die, you literally feel something leaves their body. And there is a moment when their body just becomes a material vacuum, a container. ויולה מושפע מדמויות ומסמלים נוצריים, מתורת הזן בודיזם ומהפילוסופיה הסופית. יש לו הערצה גדולה לציירי ימי הביניים, והוא מפיח ביצירותיהם תנועה. הציור המקורי מ-1528 היה לנשים הרות מברכות בסרטון הסלו מושן של ויולה. נכך גם הפייטה. כשהוא יוצא לשטח הצילומים, עומדים סביבו כ-20 צלמים, אנשי קול, תאורנים ויועצים, שעוזרים לו להפוך את רעיונותיו לסרטי וידאו, שמוצגים בגלריות, במוזיאונים ובכנסיות ברחבי העולם. ואי אפשר להסיר מהם את העיניים. יש בהם מההיפנות, מהכישוף. כל עשרות העבודות שעשה ויולה הרשימו גם את האב בקתדרלת סן פול בלונדון, והוא התבקש ליצור ולהקרין 4 מיצבים קבועים ליד המזבח העליון בכנסייה. ביל בחר ב4 האלמנטים: מים, אש, רוח ואדמה. השחקן שהשתתף באלמנט המים נקלע בהיפוך, כפי שהיה נהוג לצלוב אנשים באימפריה הרומית. לנושא הרוח נבחרה אישה כפותת רגליים וידיים. את האש מקמו סביב גבר שישב על כיסאו והרגיש מאוים. את האדמה בחר ויולה להטיל ממרום המנוף על הגבר שכמעט נקבר תחתיה. They're all about those elements that need to be confronted with something, with a protagonist, and then that's got to be battled with in our own way, and then we've got to find a place ourselves to break through. ההכנות להתקנת המיצג נמשכו חודשים ארוכים. ביום הצוגה נאספו כל המוזמנים. I've been doing video for most of my life, and here I am in this amazing cathedral. I'm going to cry right now, I think. Sorry. But it's just, it's overwhelming. It's really overwhelming to see faith and intensity and technology and all of these things that human beings work with, you know, and when you put those together, you get something that is larger and greater than the whole, and something that will last, and that's all I need in my life. ביל ויולה הוא אומן רגשני. הרגישות שלו והחמלה לבני האדם מועברות באמצעות מצגי האומנות שלו, ובכך גדולתו. ועל כך כבר נאמר, דברים שיוצאים מהלב נכנסים ללב.